שיעור 8. מין המיתולוגיה. לספינקס היווני יש ראש של אישה, גוף של כלב וכנפיים, או ראש של אישה, חזה של אישה, גוף של אריה וכנפיים. לספינקס המצרי יש גוף של אריה וראש של המלך פרעה. לספינקס המצרי אין כנפיים. בת הים חיה במים. לבת הים יש חצי גוף של אישה וחצי גוף של דג. כתבו שאלות. למי יש סבלנות? למורה יש סבלנות. למי יש מקצוע מעניין? לדניאל יש מקצוע מעניין. איפה אין מחשבים? אין בכיתה מחשבים. איפה יש הרבה כסף? בבנק יש הרבה כסף. למי יש שני עפרונות? לדן יש שני עפרונות. איפה יש תחנת אוטובוס? יש תחנת אוטובוס מול השוק. למי אין מכונית? לדינה אין מכונית. למי יש בחינה מחר? לרבקה יש בחינה מחר. איפה יש סיפורים יפים? בתנ"ך יש סיפורים יפים. איפה יש הרים? בצפון ישראל יש הרים. איפה יש חיות? יש חיות בגן חיות. איפה יש שכונות חדשות? בירושלים יש שכונות חדשות. למי יש הרבה שאלות? לילדים יש הרבה שאלות. מצפון ל? מדרום ל? למדינת ישראל יש גבול עם 4 מדינות ערב. לבנון, סוריה, ירדן ומצרים. לבנון נמצאת מצפון לישראל. סוריה נמצאת מצפון מזרח לישראל. ירדן נמצאת ממזרח לישראל. ומצרים נמצאת מדרום מערב לישראל. יש לי? אין לי. אני? יש לי. אין לי. אתה? יש לך. אין לך. את? יש לך. אין לך. הוא? יש לו. אין לו. היא? יש לה. אין לה. אנחנו? יש לנו. אין לנו. אתם, יש לכם. אין לכם. אתן, יש לכן. אין לכן. הם, יש להם. אין להם. הן, יש להן. אין להן. לרוני יש בעיה. הוא מתקשר לאמא שלו. אמא? יש לך זמן? לא, אין לי זמן עכשיו. אני עסוקה. אבל יש לי בעיה. מה הבעיה שלך? יש בעיה במחשב. אני לא יכול לשחק.
יש לך סבלנות? כן, יש לי סבלנות. יופי. אני יוצאת מהעבודה עוד מעט. אל תדאג, הכל יהיה בסדר. השלימו. הם גרים בדירה קטנה. אין להם בית גדול. הן נוסעות לאוניברסיטה באוטובוס מפני שאין להן מכונית. לדני יש הרבה חברים. יש לא הרבה חברים. רותי, יש לך מכונית? לא, אין לי מכונית. חנה ויוסי, יש לכם מכונית חדשה? כן, יש לנו מכונית חדשה. מיכאל, יש לך משפחה בארץ? כן, יש לי משפחה גדולה בארץ. דניאל עסוק. אין לו זמן. למורה רחל יש הרבה סבלנות. יש לה סבלנות? לרינה ולגדי יש שלושה ילדים. יש להם שתי בנות ובן. לרבקה יש פגישה חשובה בחיפה. יש לה פגישה חשובה עם המנהל. הן עסוקות מאוד. אין להן זמן. לעולים חדשים יש תעודת עולה. יש להם גם תעודת זהות. יש לכם ילדים? כן, יש לנו שתי בנות. אמא, יש לך 10 שקלים? כן, יש לי. הודעה ופתק. שלומי חייל בצבא. הוא מתקשר הביתה. הטלפון תפוס. הוא מתקשר לאבא שלו לעבודה. גם קו הטלפון של אבא שלו תפוס. שלומי שולח לאבא שלו הודעה בטלפון. אבא, הטלפון שלך תפוס, וגם בבית הטלפון תפוס. אין לי זמן לחכות. אני לא יוצא מהבסיס מחר. אני לא מגיע הביתה. אני נשאר בבסיס. אל תדאגו, הכל בסדר. אני מתגעגע מאוד, שלומי. ריטה קמה כל בוקר מוקדם מאוד. היא נכנסת למטבח ורואה פתק גדול על המקרר. היא קוראת. אמא, את כבר ישנה. שכחתי להגיד לך. מחר יש לנו טיול לדרום ואני צריכה לקום מוקדם. אנחנו יוצאים מבית הספר ב7 וחוזרים הביתה בערב. להתראות בבוקר. אנא. השלימו. שלומי שולח לאבא שלו הודעה בטלפון. ריטה, אמא של אנה, כבר ישנה. אמא של אנה קמה מוקדם בבוקר ונכנסת למטבח. אנה יוצאת לטיול הדרום. היא חוזרת הביתה בערב. שלומי נשאר בבסיס. הוא לא יוצא הביתה. לשלומי אין זמן לחכות. ריטה רואה פתק גדול על המקרר. שלומי מתגעגע מאוד להורים שלו.
שלומי החייל לא מגיע מחר הביתה. השלימו. דינה מתגעגעת להורים שלה. הם מטיילים עכשיו בחוץ לארץ. רותי רוצה להתקשר לדני ולדבר על הבחינה. יוסי צריך לחזור מחיפה מחר. היא רוצה לשלוח הודעה בטלפון לחבר שלה. חיילים יוצאים הביתה בדרך כלל בסוף השבוע. רחל מחכה לבעל שלה על יד הבנק. היא חיילת. מחר היא מגיעה הביתה. ליז שולחת מכתב להורים שלה. התלמידים נכנסים לכיתה אחרי ההפסקה. הם מחכים לאוטובוס בתחנה. השלימו את מילות היחס. הן מחכות לאוטובוס בתחנה. הם יוצאים מחר לטיול בבוקר וחוזרים מהטיול בערב. התלמידים נכנסים לכיתה. הם מגיעים לבית הספר בזמן. היא יוצאת מהבית והולכת לתחנת האוטובוס. הם מתגעגעים לחברים שלהם. היא שולחת לדניאל הודעה. הוא מתקשר לבנק ומדבר עם הפקיד. הם לא יכולים להגיע לפגישה. השלימו. למנהלת יש הרבה עבודה. היא עסוקה מאוד. לראש הממשלה אין זמן. הוא עסוק תמיד. מירי גרושה. אין לה בעל ואין לה חבר. היא פנויה. המנהל מדבר בטלפון. הוא לא פנוי עכשיו. בבוקר הם לומדים. בערב הם לא עסוקים, הם פנויים. יעקב נשוי? יש לו אישה. הוא תפוס.